una exposición aquí, voy a prestar atención. נהייתה מילה בינלאומית, כמובן לפרלמנט הישראלי, ליהודי שיושב בישראל. אז גם פה, כשנעליתת, אני אגיד לך את זה פרלמנט, שתדעו קצת, שתסרו טיפה את האוזן. אז פה יושב ארמון, זה ארמון הפרלמנט של קטלוניה. אתם זוכרים אתמול שראינו את הפרלמנט בגן הסודדלה. שם בית הפרלמנט יושב, פה הנשיא של הפרלמנט יושב עם השרים שלו. ¿Qué lengua yo estaba? What language? Jewish. Thank you. La lengua judía. Ah, qué bonito. Barcelona, España.